מה שלא מוצא בעיניו באיזשהו יהודי, היה נותן פקודה, אדונים, אדון רף, אדון רלף, תקראו לגזרים את הכלב הזה. הכלבים היו מבצעים את הפקודה שלו. עונש תלייה היה דבר יומיומי. היינו צריכים לעמוד ולהסתכל איך שתולים אנשים. הייתה פה גבעה עם שוחה מעוד בזמן מלחמת העולם הראשונה. אדון גט החליט שהוא חייב למלא את השוחה עם גופות של יהודים. הוא ביצע את זה. כל מי שתפסו אותו מחוץ למחנה בניירות מזויפים בתור פולני או משהו, היו מביאים פה, מעלים את הבן אדם ערום על הגבעה, יורים, הגופה הייתה נופלת לתוך השוחה, והיו תופסים אנשים מתוך המחנה בשביל לכסות את הגופות. לגבעה זו נתנו שם, אנחנו קראנו אותה חויובה גורקה. מי שמבין רוסית יודע מה זה. מי שלא מבין אני אסביר להם. גבעת של זרגים. למה? כי היו מעלים אנשים ערומים, אז בשביל זה קראו את זה ככה. אני השתתף פעמיים, תפסו אותי בשביל העבודה הזו לכסות את הגופות. למה? כי אני אחרי העבודה הייתי מסתובב במחנה בחיפוש אחרי איזשהו מזון. אז ראו אותי, אז אומר בוא הנה, וזה היו זה. זה בשביל לעשות את העבודה. אני לא נכחתי בזה, אבל מספרים על הבחור אחד שר שירים רוסיים. בשביל זה אדון גט דן אותו לתלייה. העמידו את העמוד תלייה ותולים את הבחור, כולם צריכים להסתכל, והחבל נקרע. מחליפים את החבל נקרע בפעם שנייה. בכל העולם הנאור, אם בן אדם שנידון למוות והחבל נקרע, או יש איזושהי תקלה במערכת כזו, בן אדם נשאר בחיים. אדון גט אמר להחליף פעם שלישית את החבל, ופנה לתליין, אמרתי, אם הפעם החבל יקרה, אני תולה אותך גם. תלו את הבחור, ובשביל להיות בטוח שהוא מת ותלוי, ניגש גט, ועם האקדח שלו ירה לו בתוך הפה. האכזריות שלו אין גבולות, ממש אי אפשר לתאר את זה. אני עבדתי פה בצלילת כבישים, שם במקום היו מאוחסנים תפוחי אדמה בשעת החורף. פה בארצות, לא יודע מה, היום בטח יש מחסנים מיוחדים. אז היו מאחסנים את תפוחי אדמה בחוץ, עושים ערימה, מכסים אותם עם קש, שמים אדמה, שמים זבל פרות על זה, ועוד שכבה קש, אדמה וזבל פרות, וזה אסור היה לפתוח כל החורף. אני הייתי פה בזמן החורף, מנובמבר מנובמבר 43 עד לפברואר 44. למזלי לא הייתי פה הרבה זמן.